הבאים בשם השם, באנו ללמוד תורה, באנו כאן לקדש שם שמיים, לכבוד השם יתברך, נגיד ללמוד תורה להצלחה על כלל עם ישראל, לכבוד כל חולי עמו ישראל, על כל חיילי ישראל, כל כוחות הביטחון, הולכי דרכים, כל המגיעים לבית המלחמים, תביאו לשלום מרצון. לכבוד מורנו ורבנו, הגאון הגדול הרבו של רבי בן רחל, לשם את התלמיד זורי רעשרת, הזכות שלו יעמוד לדעת וכל עם ישראל ירצון. רבותיי, אנחנו לפני בחירות, יש דבר שצריכים, הרוח חזק קצת, להוריד את זה. יש דבר שצריכים להוריד את זה, מחילה, תודה רבה, תודה רבה. יש דבר שצריכים מאוד להיזהר, מה זה רבותיי לשון הרע? כולנו ברוך השם רוצים לשמור תורה, מצוות, את כוח הדת, כוח היהדות, כל אחד בעיר שלו משתדל, זה מה הרב שלו אמר לו ככה וככה, הכל טוב, הכל נחמד. הרב הבית תמיד היה אומר, לבחור ש"ס, כוח הדת, כוח התורה, הכל אמת. מה הבעיה? אתה בוחר ש"ס, אשריך. ויש עסקנים, אתה רוצה להסביר למה לבחור ש"ס? מותר לך לדבר על אחרים או לא? זו השאלה. רבותיי, לשון הרע זה דבר חמור מאוד. בעל לשון הרע, בעל, כל היום ככה, אין לו חלק לעולם הבא, פסק הרמב״ם. וכתוב, זה יותר גרוע מעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בעל לשון הרע, אומר רבי חפץ חיים, מראים זה הרבה, לשון הרע זה לא שקר, לא, זה אמת. זה דברים רעים על חברים, על יהודי, אסור להוציא מהפה. זהו. כשאתה מדבר עליו, אתה מוריד מהכבוד שלו, מהשם הטוב שלו, ואתה גם יכול לגרום לו נזק, ואסור לך לעשות את זה. ליהודי, ארור מכה רעהו בסתר, ואמר כל עם אמן, זה מי שמדבר לשון הרע. הוא אומר לו בטלפון איזה משהו, הוא בארבע עיניים ככה, מסתכל עליו, לוחש לו באוזן, תשמע, זה שיקור. אתה מדבר אליו, סתם מסכן, מפרסם אותו, מוציא לו שם רע, כולם עושים לו כבוד, הוא בא לפלל, זה קמצן גדול, זה שיקור, אוהב לשתות כל היום יין וויסקי, אני שכן שלו, כל המבט שלו צועק כל היום, מקלל, אני רואה את זה, ואתה מספר את זה. אפילו שאתה ראית את השכן שלו, תורת כל זה, אסור לפי התורה לדבר לשון הרע. לשון הרע שאתה מדבר, זה עבירה חמורה מאוד, שמצורע מוציא שם רע כידוע, ולפי החפץ חיים הוא מביא דעה שאם זה לשון הרע ברמה גבוהה מאוד, כל הזכויות שלו עובר אליו, וואי וואי, כל העבירות שלו עובר אליו, בבקשה, נו, אנחנו מתעינים, והשב לשכננו שבעתיים אל חיקם. למה שבעתיים? הכוונה של דוד המלך, הגויים שעשו לנו צרות. למה שבעתיים? תן להם מה שעשו רע, תחזיר להם רע, לא, פי שבע. אומר רבנו בחייה, עדיין הספר עדי, אבן פקודה, לפני 1,000 שנה, לפני הרמב״ם. בספר חובת הלבבות, שאדם שמדבר לשון הרע יכול להגיע למצב שכל הזכויות שלו עובר לחבר, וואי, שבעתיים. כל העבירות שלו בא אליו, שבעתיים. נורא ואיום. כאילו בשמיים, מקפידים מאוד על בין אדם לחברו. מה דיברת? מה אמרת? מה חשבת? לא משנה, כל עסקן ציבורי, כל גבאי בית כנסת, אף אחד לא מושלם, לא מושלמים. אם אני גבאי, לא עשיתי שיעור תורה, נגיד, לא הבאתי כיבוד בסעודה, היה שיעור תורה. מה, זה כיבוד זה? מה הוא הביא? בקושי קוסטי ושתייה מתוקה? מה? מה הוא מקבל על הכסף? אסור לך להגיד את זה. יכול להיות שהרב יגיד לו, לפי ההלכה, אתה חייב להביא כיבוד. אנשים אחרי יום עבודה, הכיבוד עוזר להם, יש כזה של בית הכנסת, לא שלך, למה אתה מונע? תביא כיבוד. אבל ללכת ללכלך אותו ברבים. אפילו אישה, אישה בשכונה, יש לה שם טוב. יש אישה, איפה שאני הייתי גם מחילה, תודה רבה, הייתי גם קודם, יש לך תימניה, צדיקה, היא עושה ג'חנון. ומוכרת לשכנות בכסף. שהצדיקה, כל בדץ, נפה, מצוין.
הייתה עוד אישה, עושה כל מיני עוגיות, משהו. עם שוקו, וניל, כזה, כזה, מי שרוצה מזמין אצלה, חוסרים כל מיני עלויות, וכולם מרוויחים מהעסק. אז הוא אגיד, העוגות שלה לא טעים, צריך להגיד את זה. אם באמת זה לא טעים, תשמע, מה זה טעים? אחד אוהב שוקו, אחד אוהב וניל, אחד אוהב קינמון, אחד אוהב פפריקה, אחד אוהב מצוות. תשמע, אתה לא יכול להגיד שזה לא טעים? מה? תגיד, תשמע, יש פה בשכונה שלנו, עושים ג'חנון מסוים, יש לי עוד מישהו שעושה, בסדר, אתה יכול להגיד, גם הוא עושה טוב. שאתה בא ואתה מוריד את הערך של מי שעושה פה, ומי שעושה פה, אתה מוריד אלה, חוץ מההיזק הכספי של האנשים, לא יקנו ממנה. מסכנה, מה אתה עושה? אתה גם עושה לה שם לא טוב, היא לא יודעת לבשן, מי בכלל? היא לא שפית, היא לא זה. כל מילה שאתה גורם צער וקושי וירידה במעלה שהיה לו לחבר, זה נקרא לשון הרע, אפילו על אמת, אסור לספר. אם יש תועלת, שואלים עליו על עבודה, הוא כשיר לעבודה, הוא בסדר, אם יש לו שמו לא טובות, זאת אומרת, שמעתי על הפעם שהוא בכסף לא נזהר. שמעתי פעם שהוא לא מקפיד על הזמן, אצלו שמונה זה לא שמונה, זה 8:30. הוא בא מאוחר, שמעתי ככה, תבדוק. אל תגיד אותו, הוא לא בסדר. כל מילה, אל תגיד ראיתי, לא ראית, שמעתי. וואי וואי, לשון הרע, לשון הרע. כתוב בסידור, אלוהי, נצור לשוני מרע, ושפתיי ושפתותיי מדבר מרמה. אז הוא אומר, לא רע, אסור לשקר. כל מיני שהוצאת מהפה וגרמת צער ונזק לאנשים, אפילו רק הורדת טיפה את הכבוד שלו, יש לך איסורי החפץ חיים, אפשר להגיע ל-17 לוין, 14 אסין, ושלוש או ארבע ארורין, כמה עבירות זה בפה שלך שאתה דיברת, ויכול להיות כל המזוות שלך עבר אליו, עבירות שלו, תגיד לך, אתה יודע מה שאתה עושה? כמה צריכים להיזהר? לא, תראה, העסקן הזה, תראה נשמה, אין שלמות. פעם ביקשתי ממנו שעזור לי להוציא רישיון, הוא לא עזר לי על המרפסת, על הסוג... שמע, הוא לא עזר, הוא לא הצליח, או שהיה לו הרבה עבודה, לחץ של חודש תשרה, הוא לא עשה, אתה לא יכול לשאול אותו. אתה יכול לומר, אני יש לי זה ויש לי זה, שאתה פוגע ופוגם באנשים, הסתבכת. המעפיר שלנו עושה לפי הרב עובדיה, גדול הדור, לא צריכים לדבר על החיים, בשביל מה זה על החיים? תשמע, אני לא רוצה לדבר. חלק הגדול באמונה, מה זה אמונה? אמונה בעברית, לא שכל, לא מבין, לא יודע, לא רואים את השם, לא שומעים, לא מבינים, מאמינים, אמונה פרושו, לא מבין, לא יודע. כי השם כזה גדול, אפשר לראות אותו, מלאך אתה לא יכול לראות את השם? אם הייתי רואה אותו, חבר שלי אני רואה, אתכם אני רואה, מישהו מפה יכול לברור כזה עולם? אדרבה, זה שאני לא רואה ולא מבין, שאין לו גוף, לא השיגו, מה שיגי הגוף, כל זה הוכרע כמה השם גדול. אז מה זה? לא מבינים. וואי, איך אמר אליהו הנביא? לית, מחשבה, תפיסה, בח, כלל. אז כמו שאמונה בתורה, ככה אמונה במצוות, כמו שעובר עליך, כמו שקורה לך, אל תשאל למה, זה מהשמיים. הייתי כאן פעם שעברה, דיברתי על זה, מה יותר חסר להגיד? הוא מת, הוא בא בגלגול. זה תירוץ קטן. תירוץ הגדול, יש בו בורא לעולם, הוא בא לבית, הוא יודע מה שהוא עושה. השם גדול, ואני קטן, בגלל שהוא כזה גדול, אני לא רוצה להבין, אני סומך עליו. כך סידור, התגדל והתגדש שמי רבה, צידוק הדין, דין שמיים, זה עבודה גדולה. מה, אבל למה? אין למה, לא שואלים למה. על חברים תשאל למה, על רופא תשאל למה, על בורא עולם, תתבקר לך. גם להאמין לגדולי ישראל אותו דבר. כן, אבל למה החכמי התורה לבחור ברובן? למה לא בשמעון? שמע, למה אתה מתערב? בשמה אתה מתערב? הם ישבו, חקרו ודנו, כאילו מסקנה, רובן כן, שמעון לא, למה אתה מתערב? לא, פלוני, הוא בוחר בלוי, ביהודה, אני מבין, הסבירו לי,
שאתה מבין, אתה בבעיה. אתה עושה לפי השכל שלך. הבנתי שאתה עושה בלי שכל, גדולי ישראל, חכמי התורה, דעת התורה. הזכות שלך יותר גדול. המעלה שלך יותר גדולה. לא מבין, לא רוצה להבין, לא רוצה להבין. שום דבר! ושאמרת לעשות ככל אשר ירוך, לא תעשו מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אומר רש"י, אפילו אמרו על ימין שהוא שמאל. תגיד לי, גדולי הדור אומר לך על זה שמאל, תשתוק. על שמאל שהוא ימין, תשתוק. אבל תשמע, זה שמאל, זה ימין. עצם זה שאתה רוצה להבין, זה בעיה. שאתה אומר, אני לא מבין, לא רוצה להבין, אמרו שזה שמאל, זה שמאל. אמרו, רובן, רובן, שימון, שימון, למה אתה מתערב? משהו, אליך אישית, לבית שלך, אתה בא לחכם, יש בעיה של שלום בית, אתה בא עם אשתך לחכם, כמה זה יפה? זה קשור לתושבים, כמה זה בעיה שלך? 20,000 תושבים? 50,000? 100? אני בחולון. 200,000 תושבים? 200,000? אני יכול לפתוח את הפה? אני חושב, סליחה! מה, אתה מקבל אחריות על 200,000 תושבים? אוי ואבוי לי! לא, מה אמרו? חכמי התורה, אני שם בפתקה, זה הכל. לא רוצה לשון הרע, לא רוצה דיבורים. צריך לשם אותו, אתה יודע, היום, זה, כל המילים האלה, הכל סכנה. למה אתה עושה את זה? בשביל מה? מה? מה אתה רוויח? איך אמרה קורח, מה קרה לו? הוא ואשתו המשוגעת, המפגרת. און בן פלט, אשתו יצילת, אמרו לו, בעלי, שמע, משה רבנו רב, אתה תלמיד, קורח רב, אתה תלמיד, מה, למה לך להתערב? אשתו יצילת, הוא ישב בבית, כולם בקבר, און, און, חי, און בן פלט, בני ראובן, כולם בקבר, וכאילו, דור, יודעת קורח, אין להם חלק לעולם הבא, אוי ואבוי, און, חביבי, חי, יושב, עובד, לומד, במדבר עם משה רבנו, בנשק לו את היד, ובני קורח לא מתו, יצאו מהתמונה, גם כן, תראה כל אלה מה עבר עליהם. כשאתה רוצה כל דבר להבין, זה לא טוב. שקשור אליך, מה אשתך צריכה, אתה צריך להבין. מה משמח אותה? מה עוזר לה? הבנים שלך, מה ייתן להם עידוד לאהבת התורה? אתה יודע, על זה אתה צריך לדעת. הבן שלו לא רוצה ללמוד, לא נמשך לתורה, נמשך רק לכדורגל ולטלפונים. ולצר, מה יהיה, מה יהיה איתו? הוא עשה בר מצווה, הוא מניח תפילין, עושה טובה. או-הו, רק אוכל וכסף, ושמע, תטפל בו? איך מטפלים? בבקשה? עבודה, במשפחה שלנו, בנים, בנות, לגדל אותם, לחתן אותם כמה שיותר מהר. לא לעכב! 18, 19, 20, כמה ש... רבותיי, הדור הזה דור קשה, סכנה! אנשים אדישים, תעבוד, תעשה כסף, זה לא נכון! אחרי חתונה, נראה מה יהיה. עד החתונה, יראת שמיים, חברה טובה, תלמיד ישיבה, בחור טוב, להתחתן! למה? הכל סכנה היום. אתה מתחתן, אשתו שומרת עליו, אני שומע סיפור עבודה מזעזעים, מטעם העבודה, נוסעים לאילת 4 ימים, כל העובדים והעובדות. אמרתי, בלי הבעלים, מה זה? יושבים בחדרים, עובדות כמובן לבד, לא לנסוע. אני חושד בכולם על עבירות. צא עם אשתך. העבודה לא משלמים, נוסעים לאילת, לא יודע מה, גיבוש מטעם העבודה, וזה כל מיני, זה, הרצאות וזה. צא עם אשתך ביום, היא בהרצאות בלילה, הוא ישן עם אשתו בתוך חדר, הוא משלם על עצמו, בסדר. מה יש? מה קרה? הכל מסוכן, הכל יצר הרע, הכל תיזהר, תיזהר, מה אתה רואה, מה אתה שומע, שזה כזה עבודה גדולה, אני רוצה לדעת על שלוחי רבנן, על העסקנים, מי ומה? לא. שמע, מה אמרו החכמים? די! לא רוצה לדעת, לא רוצה להבין, זה שמאל וימין, אני לא מבין, לא רוצה, מי שככה בוחר, הוא עושה את המצווה הכי גדולה בעיר שלו. הנה! חכמי התורה אמרו להצביע ושמו את פלוני ואלמוני. איזה טוב לי. הם קיבלו אחריות. אני פטור. 4 שנים, 5 שנים. יעשו מצוות, אני הקטן שותף.
לא שמעתי לשון הרע, לא פקדתי באף אחד, לא דיבר עם אשתו, אמרו לי שפלוני, למה לא רוצים אותו, ואלמוני, למה זה, וזה, כלום! כולם צדיקים, כולם לבונים, כולם חכמים. חכמי התורה אומרים, אני לא רוצה להבין, בלי שכל. זה העבודה הגדולה. פעם סיפרתי רבותיי, זה סיפור מפחיד, בשבט פרת יוסף. היה לפני 50 שנה, היה רבי יהודה צדקה, רבי ג'נה בשאול. תלמיד אחד כנראה היה עדי נפש, והטבח לא היה מי יודע מה. הטבח בשביל כנראה אוכל לבחורים, הוא לקח את הצלחת. עם האוכל, זרק את זה בפני הטבח. זה אוכל זה! היה קצת שמן, לא יודע מה היה, הוא היה עדין. זרק! הטבח נפגע, בא לראש הישיבה, אמר לו, הרב, רבנו, תלמיד בא, זרק את הצלחת לפני התלמידים, ביזה אותי. קראו לתלמיד הזה, אמרו לו, אתה חייב נידוי. וואי, מה נידוי? אתה ביישת אותו ברבים, וזה לא אדם רגיל. בגלל שהישיבה, ראשי הישיבה, שם אותו לדור טבח, הוא נקרא שלוחה דרבנן. וואי, כתוב בגמרא, מסר קידושין, המבזה שליח בדין חייב נידוי. מה יהודי אליך? שאלו, אתה אברהם? בית הדין מזמין אותך לדיון בעוד שבוע. אני לא בא, לך מפה, ימה, ימו, יבי, יבא, בבבי, בבבם. נכי, סליחה. חייב נידוי. למה? ביזית השליח, כאילו ביזית את הדיינים. טוב, אני אבוא. מה, הוא לא יודע מה. מי תביא אותי? שמואל, יוסף, דוד. על מה? בית הדין. וואי, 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 וואי. וזה שחייב נידוי. נורא והיום, נורא והיום. משה רבנו, וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם. שלח, שלי, וישלח, ואמרו, לא נעלה, לא נבוא, לא נבוא. משה לא עשה להם נידוי, משה ענב. ויקום משה, וילך אל דתן ואבירם, וילכו אחריו, זקני ישראל, תראה. הוא אומר, מפה ראייה, יש מחלוקת, אל תעשה חרים, אל תעשה בלגן, תלך אתה לעשות שולים, וואי. משה רבנו קם, הולך לדתן ואבירם, שתי פושעים שנבדו באדמה. מה זה? עכשיו, בגלל שהטבח הזה, הדיינים שמו אותו, ראשי הישיבה, הם כמו דיינים, אתה בזית השליח בדין, עשו לו אתרה, אתרת כללות, נידויים, וואי, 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 וואי. נדעו לו מוסר, לאבא תיזהר, כל עסקן ציבור שהרב עובדיה, או חכמי התורה, מינו אותם, תיזהר. שלום עליכם, ברוך הבא, וואי. למה הם הוסמכו על ידי גדולי הדור, הם קובעים. לא, אני מכיר אותו. שמע, אתה מכיר, זה לפי השכל. פה השכל לא עובד, וואי. פה עובד התורה, ההלכה, שמאל, ימין, לא קובע פה. זה עבודה קשה, זה עבודה גדולה. עבודה, כתוב בהלכה, אפילו אח שלך. הרבות מאוד מחמיר בזה, מאוד מחמיר. אם אבא עלה לתורה, כולם עומדים. בנים. עכשיו, כשאבא יורד ברבות, אבא יורד, תחכה שהוא דריד, הוא יושב כאן, האבא עלה פה לתורה, הוא אומר, לא תבוא לאבא ליד הטבעה, תנשק לו את היד. לא כבוד, אז מחכה שאבא יבוא, בוא, אתה חצוף, תבוא אתה לאבא. ולא מנת לתת לו יד, אסור לתת יד לאבא. מה, הוא חבר שלך? אבא חזק וברוך. אם הוא לא נותן לך לנשק, אתה נשק את היד שלך? כאילו נשק את היד, הספרדים ככה עושים, חזק וברוך, הוא הוציא את היד שלו, וואי, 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 אתה מביא לו יד ככה, טוב, אתה חצוף. הוא אומר, הרב עובדיה, אם חמיך עלה לתורה, זה חידוש. מה, אני חייב, ואתה אברך, תבוא אליו, וואי, חזק וברוך, ותנשק לו את היד. וואי, חמים, הוא לא, זה חכם, חכם עובדיה, חמיך, חייב אדם בכבוד חמיו, ככבוד אביו, כבוד היד. מה הדין אחיך הגדול? אח גדול עם 10 אחים, משלה. הגדול עלה לתורה, כל 9 עומדים. התשיע עלה לתורה, כל 8 עומדים. ליד האבא. אבא יושב, שהוא יורד מהדבר, כל 8 האחים צריכים לבוא אליו, הרב עובדיה, בהליכות עולם, ולנשק את ידו. מה קרה פה?
דעת הרב עובדיה, הרב הגדול והקדוש, אור העולם, מי שגדול ממך, ויש חובה לכבד אותו לפי התורה, כבד את אביך ואת אמך, את לכבוד אחיך הגדול. אחיך הגדול או האחים הגדולים, אבל יש חמיים, כל מי שגדול ממך, לא בכור, שהוא מקבל פי שתיים בירושה, גם שר האחים, הוא גדול ממך, הקטנצ'יק, מכבד תשע אחים. וואי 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 וואי. גם אשת אביך, לא עליכם, אמא שלו מתה, הגיע הזמנה, אבא שלו, להתחתן עוד פעם. וצריכים לעזור לאבא להתחתן, אם רוצה, מצווה. יש איזה בעיה בחולון, זוג, לא מחולון, הוא אלמן מירושלים, הוא בן 70, הוא רוצה להתחתן. כולם כבר נשואים, הבנים, הבנות, הוא לבד, מסכן. האישה מחולון, נפל עליי התיק הזה, כמו שאומרים, והבנות, מה, וזה, יש לו נכסים, יש לו בתים, איזה אישה צריכה, אני לא רוצה כלום, כלום, לא משתרמת, לא מבקשת. לא להיות לבד, הוא קשה לו לבד, אני קשה לי לבד, גם אישה צדיקה, צנועה. אז היא רוצה שהוא יבוא לגור בחולון. יש לו חצי יום פנסיונרים, שיעורי תורה, מ-10 בבוקר עד שעה 1, אחד מנחה, יש תה, קפה, מזגן, יש לו גם מערכות צהריים לאברכים, מי שרוצה, בסדר, למה לא? בירושלים, קצת קשה כי משפחה וקצת... לעזור לו, הרב עובדיה, אבא שלו, אמא של הרב עובדיה, נפטרה צעירה. חלק מבאבי אומר, הוא בוכה על אמא שלו בהקדמה, איזה אמא, איזה אמא. כזה אבא שלו התחתן עם אישה שנייה, כשהיה מבוגר, השנייה גם נפטרה, אישה שלישית. הרב עובדיה, רבנו הקדוש עזר לאבא שלו שלא יהיה לבד. יש כאלה שלא לא, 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 לא צריכים את זה. אם הוא מרגיש צורך לגוף שלו, הפוריות שלו, הסברת חיים שלו, למה לא תעזור? מה, לא יודגח ירושה? עושים הסכם עם המון לפי התורה? איזה תורה מתוקה שלה? לפי הלכה, דרכיה, דרכי נום. עכשיו, אבא שלו בגיל 90 התחתן עם אישה, הבנים צריכים לכבד אותה. וואי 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 וואי. מדאורייתא, רבותיי, מדאורייתא! אחיך הגדול מדאורייתא, אשת אביך מדאורייתא, בעל אמך מדאורייתא, או אבא שלו עמדו עליכם, אישה צעירה מסכנה. בא איזה שידוך מאותה עדה, מה זה מתאים לאמא של מה, היא צריכה להיות לבד? מסכנה, היא לא זקנה, וכולם ברוך השם נשואים, עד הבא, שהיא צריכה לתת שבעלה ישבור עליה. למה שתיפול על הילדים, זה יבוא לישון איתה בלילה, עושה לה טובה, הנכד הזה, הנכד ההוא, הנכדה, מה, לא מסכנה? אם זה מתאים לה, היא נראית טוב, היא רוצה את זה, מצווה לעזור להם. וואי, זה מדאורייתא, חיך הגדול מדאורייתא. יש את זה, חמיך, חמותך, כולם צריכים לכבד? ולא לזלזל, לא לפגוע. מפחיד, מפחיד. הדברים האלה, וואי, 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 וואי. רבנו הקדוש, לא עליכם אשתו מתה, לקח אישה שנייה, רבי יהודה הנשיא, כתובות גוף ג' הגיע זמנו, הוא מת. אשתו השנייה חיה. הבנים שלו, מהאישה הראשונה, הוא אומר לבנים שלו, איזה צוואה. כשאני אמות, תעשו כבוד לאשתי. שאלו בגמרא, הם חייבים בכבודה מדאורייתא. זה כשהוא חי, כשהוא מת, היא לא אשת אבא, נגמר, התפרדה חבילה. מה אני מבקש? גם אחרי שאני אמות, רבנו הקדוש, תעשו לו כבוד, אישה כשרה, שימשה אותי, עזרה לי, עשתה הכל, שאני אוכל לעסוק בתורה. תראה, תראה מה זה. היו רבנים, הרב יהודה צדקה, לא עליכם אשתו מתה, אישה שנייה. הרב אוזנר, אשתו מתה? בקשה שנייה, וואי, יש איזה אדמור, הוא נפטר, והוא כותב בספר שלו, ברכה לזוגתי החשוב, וואי, הוא עושה לברכה בספר, שהוא התפיס, עד כדי כך כבוד. אסור שהבנים יפריעו לאמא או לאבא, כל דבר דעת תורה, דעת תורה, דעת תורה, לא דעת השכל שלנו, מה, זאת אומרת, מה זה, מה זה, אסור לך לזה, כיבוד הורים, דאורייתא,
שטוחי דרבנן, זה גם דאורייתא, וואה. יתכן שהשמש בית כנסת, אני בכולו, שוב, שמש שעובדים, יש גם שמש אחד, גוי, הוא כל היום עובד. אני אומר לשירותים, הוא נקי כל היום, תודה רבה, איזה נקי, איזה... אני אומר לו, לגוי, את השם שלו, אני לא יודע. הוא אומר, איזה נקי, איזה יופי, תודה רבה, תודה רבה. מצווה להגיד לכל מי שעובד, משחרר את הציבור, להגיד לו תודה רבה. ואני עושה לחום, אתיופים כאלה, מה זה נשמות טובות, מתעתים מכל הדבר, אני אומר לו, תודה רבה. אני הולך עם התפילין, עם הכנסת. בוקר טוב, הוא כבר מנקה. בוקר טוב, תודה רבה. מה זה לכבד? יש כאלה בכל מקום, לא בחולון. פסח וסוכות? הוא בא לפועלי נקרא לי עם ההסעה שלו, כל בוקר עוברים, מביא לו מתנה. או בקבוק יין, או מעטפה. למה? הוא כל השנה פה עובד, מנקה. ההשפעה נשאר, הוא עושה סיום עוד פעם, מסדר, לא הספיקו להעביר, עושה ערב ונהיה בעיה בפחים. מה את כאלה ככה? מתנה? זה לא חובה. הבן אדם לחברו, רבותיי, עושה בשמיים רעש גדול מאוד. אני הסתפקתי היום, כמה יש מצוות לגויים? כמה? שבע. אחד מהשבע, גזל. אסור לגוי לגזול. גוי שגוזל פחות משווה פרוטה, זה 10 אגורות, אני זוכר שבוצע. חייב מיטה. כי גוי לא מוכל, מקפיד. יהודי מוכל. שווה פרוטה, תחזיר לי. פחות שווה פרוטה, זה לא ממון, פחות שווה פרוטה. טבעת של אישה בקידושין, זה שווה פרוטה. אם זה לא שווה פרוטה, אינה מקודשת. יהודי מוכל, גוי מקפיד. חייב מיטה. מה הדין עם גוי? מה זה גזל? אתה מחסיר, ביור המילה גזל, חיסרון. אם גוי שבר חלון למישהו, זה גזל, תשלם, אותו דבר. למה? יגיד, השבירה של החלון קשור לכסף, לממון, והגוי מצווה, זאת אומרת, נגיד, 100 שקל לתקן, להחליף את המסגרת והכל, שאותו גוי שבר, ואפילו בשוגג, לפי התורה, אדם מועד לעולם, בין ער, בין ישן, בין שוגג, בין בזיד, שבר את הכלים, משלם נזק שלם. לא חצי נזק, כמו שורתם, נזק שלם, זה נקרא גזל, מעדין לשון הרע. אם מותר לגוי לדבר על חברו, לשון הרע. החנות הזה, אל תקנו ממנו. העולם ירואים הזה, היה שם, היה שם הדגים, יחד לדג, היה מסריח הדג. זה לשון הרע. זה גורם שאנשים, יש לו אירוע, לא, לא, אני לא עושה פה, לא. מה? החבר שלי אמר לי, הגוי אמר לי, שהיה מסריח הדג. האם זה נקרא כמו גזל או לא? אם זה כמו גזל, כי הוא גוי לא מונע ממנו ממון, וואי, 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 וואי. לגוי יעשו דבר ראשון הרע. זה לא, הוא שיקור, הוא זה, זה דבר, אבל גזל שאתה מונע ממנו, או הסחורה, יש לו קטרינג, איזה גוי יש לו קטרינג? האיכות שלו פחות, זה לא סטרילי, סניטרי, איך אומרים? כל מיני מילים של בית מר ככה, וזה זה, זה לא, זה כן. וזה גורם שאני, מה עם גזל? בלשון הרע זה נהיה פה גזל. האם הגוי מצווה או לא? אתם שומעים? וואי, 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 וואי. צריכים להם איזה בהלכה, לבדוק. תמיד שאתה רוצה לברך, להסתכל. שוב, בשיעור, במיוחד ערבית, במיוחד ערבית, חצי שעה, דברי תורה. אני אומר, הרב, תברך. אני בא לברך, אני עושה ככה, מתוך הקוסטי, משהו, נקודה. אני מסתכל טוב טוב, מקרוב בני משקפיים רואים יותר טוב. אתה רואה? כנפיים, חרק, יואו, הוא דוחה מסכן, זועק לעזרה, מסכן, נתקע. אמרתי לחבר, מחילה, עשו של זה, וואי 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 וואי. פעם הייתי בשיעור ואמרתי, כתוב בגברה, סוף מסכת גיטין, דף צדי, הדף האחרון, מי שנפל לו זבוב בכוס תה, אם הוא איסטניס מפונק, שפך את הכל, זה לא טוב, אתה עושה. אם הוא בן אדם קמצן תמה, לוקח את הזבוב, עשו לך זבוב, את המיץ שיש עליו מוצץ, את הזבוב זורק, גם זה לא טוב. אדם, מה, אני לוקח כפית,
מוציא את הזוי בגבית ושוטה. קם אחד, עוד האישה היה בשיעור, אני רוצה להגיד לך איזה משהו. הוא דוקטור, רופא. אז הוא עושה זיון בכל הקוסטי. מה זה לשתות? לשפוך! בגמרא כתוב, במשקה שהיה זבוב, שופך את זור הזבוב, שותה! מה עם חיידקים? מכינה! אולי צריכים לסייש, זבוב המצרי, זבוב מסוכן? אוי, יכול להרוג! מסכת שבת. עד כדי כך, אולי היום שהכל קל, ועוד, אם זה היה תה חם, קפה חם, הזבוב יתבשל פה. אז הוא נכנס, זה לא מיץ, מים, שזה צונן, לא עובר טעם, משקה חם, ייתכן, לא מצד בהלכה אין בעיה, תוציא את הזבוב, תשתה. מצד הניקיון, היגייניקה, סניטריקה, סטריליזליציה, פושטיבקיה, כל המילים צריכים להיזהר. כתוב בהלכה, אם אדם בסיר, שלא בבית, היה תקלה ונכנסו ג'וקים לקדרה, מלא ג'וקים. אשתו לא שמה לב, שם איזה מים לחמם והג'וקים האלה התבשלו. אז עבר טעם לסיר, חום על הגז, האם צריכים להגיד את הסיר או לא? אסור לאכול ג'וקים. כתוב הלכה, לא צריכים להגיד. למה? זה מסריח, יש טעם, לג'וקים יש טעם? לזבובים יש טעם? איזה טעם? אין טעם ואין ריח, לא טעם ולא ריח. לחזיר, לא עליכם ועלינו, יש טעם, אסור לאכול. השם ברך חזיר לגויים, לדעים אסור לאכול. בקיצור, כל דבר ש... אני רוצה לברך, אני שורך לברך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תודה רבה על הכוס קפה, מאוד טעים, נקי, יפה. הכל בדים, נחזור לעניין שלנו. רבותיי, לשון הרע, מאדם לחברו, צריכים מאוד להיזהר. דור המבול, ותימא לארץ, חמאס, תראה, איזה תקלה, איזה נזק, וואי, וואי, וואי. כמה צריכים לשים לב, בבית שלנו, במשפחה שלנו, כל מה שעושים. עכשיו, הבחירות הזה, רבותיי, כל כמה שנים יש למדינה, יש דעייה. עכשיו, אם יש גם בין הרבנים, כולם צדקים, תראו, תיזהרו. זה מתאים שעס, זה משהו אחר. אסור לך להגיד, מה, למה הוא הביא? אסור לך להגיד זה. כמה שאנחנו אומרים, הרב עובדיה, תלמידי מרן, בוחרים שס, הכל אמת. אתה, אל תדבר. מה, הלכו בשקט. למה? אתה לא בעניינים. כל חכם, בעדה שלו, ההשקפה שלו, מה הוא ראה? אנחנו תלמידים, תלמידים לא מדברים על הרבנים, אוי אוי אוי, הם ביחד מסתדרים. אני בחולון, חולון זכינו, אין אף מזרה, רק שס, אין כלום. אם מישהו רוצה לפתוח, קשרתי אליו, צעקתי, בכיתי לו, די, אל תעשה את זה, די, חבל, חולון, מלא תורה. אמר לי, הרב שלי, קשרתי לרב שלו. הרב מכיל הרב, אני רב בחולון, למה הרב הביא לו רשות שיבטח? משימה, משימה, עוד מחלוקות, עוד לשון הרע. אני אמרתי לו, טוב, אתה יודע, אני צריך להגיד, לא לשמוע לך, טעות, רק שם, אני צריך לדבר נגדו, איך אני אעשה, יש לו מכתב? הרב שלו ענב, לא, לא, אני לא מתאו לפתוח, רק אם אתה לא ברכה. הרב, בשימה? למה הרב, למה לא? תשמע, יש בחולון עוד רבנים, לך אליהם, תשמע להם, למה? אתה יודע, איך אני נזהר? אני אהיה בחולון. יהוד, אור יהודה, יבנה, היום התקשרו גם. איפה עוד? עזור, אלעד, שומרים, אוי, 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 כל מיני מקומות. איך אני מפחד להתערב? אף מילה. אני לא גר בעיר, אסור לי. הרב עובדיה אומר, כל רב בעיר שלו, יש לו מהשלום שאתה נשמעיה. אלא מה? בהלכות, בהלכות. גם הרבנים, בלי לפגוע באף אחד, פוסקים לפי הרב עובדיה. בדיני כשרות, בהלכות שבת,
הלכות, תחת המשפחה. הרב עובדיה הציל את העולם, הציל? יש כמה חוברות של הבן איש חי, של עוד רבנים. כמה חובה הרב עובדיה? מכילה, מכילה, לא לשמוע להם. וואי. לא ללכת למורה הוראה שמחמירים בדיני תחת בן מעל ואשתו, רק הבקיעים בכוחה דהתרה. עוד הפך את העולם. התקשר לי שחד מסדרות, סדרות, אופקים. לפני שנה, שנתיים. התקשר, בוכה, בוכה. גברת, מה קרה? מהשמיים הרמתי את הטלפון, כמו שאומרים, אני מת, אני מת, אני מסיבה לחיים. היא כנראה חולת סוגר, עוד בעיה, יש לה בעיה בדם, דילול הדם. יש פה הרב הזה פה, הכל אצלו תמה, תמה, נמאס לי מהחיים, בא לי למות. מה היה המקרה? נשמע? היא דיברה שתי דקות, שלוש דקות, כמה שאלות, אני שומע, אני אומר לעצמי, טהור? מה עוד היה? טהור? מה עוד היה? תראי, רבותיי, טהור? מה עוד? טהור, הכל טהור, מסכנה אישה זו. היא לבד, עם כמה קטנים, רוצה את בעל, מסכנה אישה זו. הכל טהור, רוצה לה, גברת, מי זה הרב הזה? פלוני, לא עליכם, הוא נפטר כבר. פלוני, גברת, שמי, הרב הזה, צדיק, תגידי לו שאת רוצה לפי הרב עובדיה. די! די! כל השאלות, הכל טהור, אתם מבינים? בעצם מישהו מאשדוד, אברך, לפני חצי שנה, בא עם בדיקה שערב המקווה. הרב זה הכי עדין, כולנו יש לנו אישה, זה עדין! אז הוא אומר לי, הרב שמה, מה? הרב שמה, לא אמרת מי. הוא גם לא אמר טהור. מה הוא אמר להם? סכנה וכזה. ראוי להחמיר. ראוי להחמיר מסכן. אז הוא בא לחולון, מאשדוד. מה הוא אמר? ראוי להחמיר? למה? לפי הרב עובדיה, אם זה היה בהפסק בטהרה, זה היה טהור. למה? יותר אתה לא הולך אליו. הרב עובדיה רבנו הקדוש, ערב הטבילה לעצור, תחמיר, הוא כבר לא אומר, תמה. יש כאן בעיה, בעיה, בעיה קשה. בצניעות הרב עובדיה הפך את העולם להחמיר. להחמיר! שלא יהיה צמוד, לא יהיה בולט, חלק של האישה למעלה. זה עושה עין הרע, זה מזיק לאישה. זה נגד ההלכה, הרב עובדיה, צועק על זה, מה לעשות? עמדתי בבית ה... ולי בבוקר, לא עליכם, אישה בת 60 ו... המחלה הקשה הגיעה זמנה, עוד אמא שלה חיה בבית, יושבת. הבנים, איזה בנים טובים, אחים טובים, כולם צדיקים. אמרתי, הרב עובדיה, אמרתי להם, הרב עובדיה אומר, הבנים קדיש, תורה, דיברנו שעה בערך, הייתי שמה בבוקר. אחרי שלכם בבוקר, לחילונים, תלך בבוקר. במירה וערבית, מי שומע אותך? הציבור הכללי. בבוקר, האחים, האחיות, לפני שנתיים, בחולון, משפחה, ספרדים שלנו. חילונים כאלה, מה זה? נחמדים. חודש אחרי החתונה הוא היה עובד בזפת. עלה על הגג, נפל, נשרף ומת. הזמינו אותי, טוב נגיד אותה, תוך שבעה. אוי, באתי לי שמה, צעקו עליי. למה? למה? התמונה שלה על הכיתה זה קלה יפה. תראה, איזה ברודה מסכן. הם דודתים כאלה. דודה של אמריקה, דודה, כיסוי ראש ככה, אומר לי, למה, למה? טוב, אני יושב ככה, שומע, למה, למה? סיימתם? שהם מקטרים, מסכנים. עכשיו כולם לשבת, עכשיו אני מדבר. כולם לשבת, יש המטבח מול הסלון, גברת, לשבת עכשיו, אין כלים, לשבת. רבותיי, דיברתי שעה, שעה ורבע על בורא עולם. אמונה, פאי, שם סני בפה, השתבח שבולעת, שעה, שעה ורבע. סיימתי את הכל לדבר, כולם עם הראש למטה, אמרתי, יש שאלות? לא. דודה, קראתי לדודה. דודה, יש שאלות? לא. ללכת בבוקר לבית האבלים, תמצא זמן, שב עם המשפחה, איפה לומד הבן של המנוח?
לא חבל עליו, מה הוא עושה? מה עם תפילין? הבן אומר לי, בתוך שבעה, אין לי תפילין. ב-19, כמו גמל, גבוה כזה. איפה זה שלך? לא יודע, אין לו תפילין. אז הוא לא מבין, אין תפילין. עם ישראל, עם קדוש, מסכן! אבא שלו מת, תשמעו על אמא, כבוד לאמא, תקנה היום תפילין וציצית ותגיד תוך שבעה שהחיינו. אוי, חדש, זה לא בגד של הנאה, של מצווה. תוך שבעה, יש להם כסף, תפילין 2,000 שקל, ציצית 200 שקל, שם, אחרי זה שהוא שמע, דברי תורה! אוי, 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 אוי. כמה אפשר לעשות ולכוון כל אלה ולעזור שאתה לא איפה, איזה סיפור רציתי לספר? מה היה? מה אני אומר כל מיני סיפורים? מהשמיים? מהשמיים, כן! והתוצאה של כל הדברים האלה, כמה צריכים כולנו תמיד לקדש שם שמיים, לא דברים אחרים. שאתה לא עושה קידוש השם, אלא אתה לא מביא את האמונה, אתה סתם מסתבך, אתה מפסיד. מה יצא לך בכל זה? באתי לצביעות. אז הרב עובדיה אמר, הוא אמרתי לזה היום בבוקר, הבנות לא עושות קדיש. הצניעות שלובשות הבנות היקרות, שווה יותר מ-1,000 קדישים של הבנים. הרב עובדיה, ריבונו של עולם, עד כדי כך? מה זה? למה הולכת ברחוב, 100 אנשים מסתכלים עליה? איזה יפה. ונכשלים? זה 100 עבירות. חזרה עוד פעם, עוד פעם, עוד 100 עבירות. החפץ חיים נפטר בגיל 105, חמישה הקדוש, הוא שם פעם בבית שלו, לפני 100 שנה, ברדין, איזו עיירה של עניים ברוסיה. יושב עם כמה רבנים, עברה איזה נערה מהמשפחה, מהשכונה, בסיפור, יש ספר מאיר עיני ישראל, תקנו, יצא 6 חלקים כבר, איזה סיפורים, היא עברה, אבל זה לא אמר כלום, בסקנה, כמרות, עברה עוד פעם, עברה! וזה זה בטח צנועה, רב ישראלים, הוא צעק עליה, צעק עוד, מה זה פה? מה היא חושבת? שאנחנו מלאכים? מה זה? וואי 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 וואי, חפץ חיים, לפני 100 שנה, לבחורה, מסכנה, עברה, צנועה, מה את עוברת פה? הרב עובדיה, מאמיר רק בצניעות, לא בטהרה. אמרתי לאישה הזו עם הסוכר, תגידי לו, טוב, נפתח עליו השלום, תגידי לו, זה לפי הרב עובדיה! היא התקשרה אליו וחזרה אליו עוד פעם. אמרתי לו, מה, הוא אומר לה, אז תגידי שלא עושה לפי הרב עובדיה, תגידי! הכל טהור. בבקשה, זה הפך את השבוע מסכן מאלעד, שאתה רוצה להתכונן, להסתדר, הילדים, להשכים, רב עובדיה זה דברים, לא, רב עובדיה הציל את העולם. כמה תורה, כמה הוראה, כמה מצוות, הלכות שבת, יש הרבה רבנים, אין הרבה, קצת, אסור איזה אוכל על הפלטה בשבת, אסור! מה רב עובדיה, ספיד, פלטה זה כמו גבי כדרה, מותר לשים שבת, אורז וכל צורכו, שים על הפלטה, שירתח! וואי, או לחם אפוי כל צורכו. הרמה שלם, ילב השלום, מחמיר בזה קצת, לא לשים על הפלטה, זה נהיה צלימים, זה כמו מלאכה חדשה. בא רב עובדיה, מכילה, אתה עושה על הפלטה, זה נהיה צלימים, פריך, טעים, אתה נהנם, עשית מלחם אפוי כל צן מותר לקטחינה. אסור להגיד שמות, אשתך עושה לשבת, ההורים באו לסעודה, עושה ככה מפיון יפה, שמה בכוסות, מכירים את זה? כן, מכירים? אסור, מתקן כלי, מה רב, איזה מתקן כלי זה? לא עוד רבה שם, מלחים זה את הפה, את הילה, זוכרים זה בהשפעה, מכילה, מה מתקן כלי זה? מה? על הפה הנוכלית, הרב עובדיה, וואי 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 וואי, ייסור דאורייתא. עוד חילוש של הרב עובדיה והרב אוזנר, שני גדולי עולם. איך ייתכן שבחורה רווקה ואסור לה ללכת עם השיער שלה ברחוב? זה הרב עובדיה. בחורה רווקה והשיער שלה... פזור. אה? יפה, יפה, יפה. שמעתם? שיער פזור, וואי. שיש שיער אסוף, יש שיער צמא. קלוע זה צמא, קלוע רואים רק כמו חבל.
פזור, זה, יש גומי למעלה, וזה פזור כזה. יש לא פזור, בר מין, זה פזור כזה. עם גומי, יש מטרים. לא חובה צמה. יש גם גומי, יש גומי אסוף. אבל, אבל סתור, סתור לגמרי, שיורד על הכתפיים, על האחוריים, על, כמו זנב, ועל העיניים, עושה קרפוזה, כל זה, זה כמו הפרוצות של פריז. אסור, אסור מה שזה. מה, הבת, היא בת 7, 8, 10, היא נראית משלה, נראית טוב. אסור, איפה הגומי? איפה הגומי? לפני 20 שנה הייתי בשבת חתן, ירושלים, עיר הקודש, יושב בשולחן של החתן והכלה, וזה בא איזה ילדה בת 7, 8. אמא שלי אמרה לי שתברך אותי. תגידי לאמא שלך שאת לא צנועה. אמא, בת 7, 8, מסכנה, שערות ככה, היא נראית טוב, משלה, ושערות ככה, מה זה? תגידי, אמא, אסור ככה ללכת במקום ציבורי, שבת חתן, מלא אנשים, לשים גומי, גומי, גומי בשערות. היא נפגעה והלכה. הסעודה ממשיכה, שירה, דברי תורה, אחרי שעה, חזרה עוד פעם. היא באה ככה פה, ככה. היא באה עם, עם גומי. או, יופי, יפה. תגידי, עכשיו את צנועה. שיסגור, פחתי אותה, ברכת הידות, הייתי ברכת הידות קלה בעיניך, היום היא כבר 20 שנה, לנסוע להבריך, בית של תורה, משלה, ילדים, משלה, הדברים האלה, אתה אומר, להקפיד. אישה אחת, לא אומר שמות, לפני 20 שנה בערך, פחות 15, חכמה, אקדמית, פאפאפם, טררם, רצו שהיא תהיה מזכירה של ביבי, ראש לשכה, איזה... אישור לצבא. אסור צבא. אסור! לא צבא, לא שירות לאומי, כלום! חתימה, שזה... טוב, אכל הזה, זהו, פשורה מהצבא, בלשכה של ראש הממשלה, לא קיבלו אותה. למה? היא לא עשתה צבא. היא לא עשתה צבא, היא לא קיבלו אותה, וואי. אבל היא הקימה בית של תורה, חוכמה, בזכות מכתב קטן, הרב עובדיה צועק על צבא, על שירות לאומי, לבנות זה סכנה. בת שיוצאת מהבית, סכנה גדולה, אוי ואבוי. הייתי בשירות לאומי, בשתיים בלילה, העובדת והעובד והרופא באמבולנס עם החולה, צוחקים, צוחקים. מה זה עובדת? זה לא מביא עירת שמיים. מה? שלא מביא. אז למה עזר מציון כן? חסידי נעמי כן? שם יש הפרדה מלאה, נשים, אישה זקנה, מסכנה, באיזה, באיזה אחרית כזאת, שולחי עזר מציון צדיקים, לך לבית שלה. לעשות לה בישולים, ניקיון, לקלח אותה. איזה מצווה זה, מסכנה. עושה אותה חיים מבין החיים. זה מצווה. יש אף אחד. היא לבד איתה, דוד שמש, מים חמים, עושה לה הכל, מדרת הרצפה, תולה לה את הכביסה, עושה לה בישולים לכמה ימים. זה! זה חס, זה שירות לאומי. אבל כל אלה שההנהלה לא צדיקים, תברח, תברח, תברח. אוי, אוי, והשום הזה גם הזכרה של הרב משה לוי, זה יצא השבת, י' א'. אני, שהוא בא לחולון, אני בידעתי על השיעור שלי, לכבודו. והייתי יושב לשמוע אותו. איזה חידושים, איזה חוכמה. הוא אמר לי, בחתונה שלו, חכם עובדיה בא לחתונה שלו, בבני ברק, ונשק אותו בפנים פעמיים. הוא אמר, אני לא הייתי בחתנה, הוא אמר לי. והוא אמר לו, אתה תהיה אחד מהמורי רע. אמרנו לך. פעם הייתי איתו באיזה מקום, ישבנו ביחד ודיברנו. אמר לי, סוד, כמו סוד. התמדה עצומה, התמדה גדולה. ראש הישיבה גדולה, רמזוז. איך? בנה אותו, עיצב אותו, קידם אותו. וואי, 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 וואי. הוא היה מתפעל מהרמזוז, ראש הישיבה גדולה, מאוד מאוד. היה בקיא בו, כמה ספרים כתב? ב-40 שנה, כבן 40 שנה, כבן! אוי!
אמר לי, אני על עצמו, בבית שלי, אני לא נכנס בכל החדרים. אין לי זמן. סלון, זעודה, חדר, יש לו חדר שיש מה, לומד, חדר שנה לישון, זהו! נכנס. שמעתי זה מפי, אני בבית שלי, כל החדרים, לא נכנס! כזה התמדה בתורה, כזה יראת שמיים, כזה עבודת השם, הוא קרא לזה שלו, תפילה למשה. למה תפילה? הוא כותב בהקדמה שכל פעם שבא לו חידוש גדול, הוא היה צריך למצוא לזה סייעתה מהראשונים, הוא היה מתפלל, השם, קושיה חזקה, אני מחפש תירוץ, תראה, והיה, בא לו תירוץ. וזה היה לומד הלכות, יש לך בקווה איגר, בדין המוקצה, הרבה של לוי, וואי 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 וואי, איזה חידושים, איזה פלפולים! הייתי מתפלל להשם שאני אזכה לחדש חידושים אמיתיים בתורה וליישב. בהקדמה, הוא קרא לסור שלו, תפילה למשה, תפילה למשה, בגלל הדבר הזה. הרמשש כותב עליו בהקדמה לספר מנוחת אהבה, הפסקים של הרמה של לוי, הוא הצעיר, כמו אחד מהגדולים. איזה עריכות, איזה פלפולים, איזה חידושים, איזה עוצמה. הרב עובדיה היה מאוד אוהב אותו, את הספרים שלו, את הביודו, והגאון הגדול, הרב משה לוי, כתב כך, יש בהלכה פלפולים, זה תורה, זה בונה, זה סותר, אבל ההתייחסות שלו, איפה גר הרב משה לוי? שאבא שלו נפטר, הייתי בשבעה לנחם אותו, מול תחנה מרכזית בתל אביב. הייתי בבית שלו, הוא יושב על הרצפה, אני ככה יושב פה, מהמרפסת רואים את הכבישים, את האוטובוסים, מבית כזה, שכונה כזאת, יצא הרב משה לוי. יש ראיה, נוח איש צדיק, איך הוא היה צדיק? כל הדור רשעים, איך הוא נשאר צדיק? ועוד שאלה, איך משה רבנו היה צדיק? איפה משה רבנו גדל? בבית של? של? פרו! הבית בלעבוד הזרה, במה הזה? נו, משה רבנו, אוי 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 אוי, והאיש משה, תורה ציווה לנו משה, משה אמת, והתורה אמת, והשם אלוקים אמת. יש צדיקים, כמו משה רבנו, וואי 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 וואי, כל דור, כמו הרב משה לוי, בשמיים, שומרים, כמו נוח, מי שרוצה לשמור על עצמו, באמת, בשביל עוזרים לו, שלא ייקשל, שלא ייפול, וואי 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 וואי, איך? הרבה בשר, חברה לא טובה, תבוא לשכונה אחרת, לא תבוא לעיר אחרת, תבוא למדינה אחרת, רמב״ם, יכול להיות, אם כל העולם ברמינן, תלך למדברות, רמב״ם, הלכות דעות שנאמר, מי יתנני במדבר מלון אורחים, ועזבה את עמי ואליך, הנביא ירמיה. עד כדי כך. חברה, היום רבותיי, הטלפונים והטלוויזיה, הסרטים, חברה הכי רע שבעולם, והצחוקים, והקלות ראש, והפוזה, והמודה, הורש את העולם. הרב עובדיה אמר, הרב עובדיה היום, היית בו ילד, היה צועק, רק רע כל היום, רע, רע, רשת הדבות, אתם יודעים? אתם יודעים? הרב עובדיה, רע, רשת הדבות, רדיו עיתון. אז לא היה טלוויזיה עדיין, זה 50 שנה. רק רע כל היום, רדיו התמי הזה. הרב שח, של מכתב, שעושה מכתבים שלו, כמה חלקים, על פי דין, על פי דין, לפי דעת, אסור לשמוע רדיו, וואי. אתה שומע חדשות בשעה עגולה, מדי פעם, כתבנו אתמול היה טיל, הגיע לים, בחולון, שמעו את זה. אתה רוצה לדעת מה היה אדם? הפרשנויות, והתוכניות, והשירים של בר מינן. מי אתה שומע את זה? הכל תועבה, רדיו, עוד טלוויזיה? אתה כל מיני שחקנים, שחקניות, הכל פוזה, והכל יצר הרע. תשמע, בא לך אירועי עבירה. תראו, מי שרואה טלוויזיה, הוא לא אוהב את אשתו. תראה, תראה איזה, איזה. מה, איך אשתי? מה? גם להפך, אישה. רואה בטלוויזיה, שדרן, סרטן, ברמינן,
כתבנו, המדינים עוזר, כל כזה, כל בס כזה, איזה חתיך, איזה גבר, בא לי סתם שמן כזה. רבותיי, זה הורס את הבית, לא יודעת. מסתכלת, ליד בעלה, והיא לא יודעת, שמסתכלת, היא אומרת, איזה בעלה שלי מסריח כזה, כן, לא עלינו. בתורה, הקדושה והצלילות, מביא חיבה, אהבה, שמחה, ישועה. כמה צריכים לשמור? אוי, אדם יכול להיות, כתוב, איזה פרשה זה, השבת לך לך, וירא, וירא, ויקח יצחק, אם הוא יתחתן, רבקה, בת בתואל הארמי, מפדן ארם, אחות לבן הארמי, לא לאישה, אמרה שהיא, ידענו שהיא בת בתואל, אחות לבן, ידענו? לא, אבא רשע. אח שלה רשע, והיא הייתה רבקה עמנו, אוי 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 אוי, והנערה טובת מראה והכי יפה, הפסוק מעיד עליה, ואיש לא ידע, אף אחד לא התחיל איתה, איך? חרן, עוד היה קבלת, אומר המדרש, מי שרוצה לשמור על הקדושה, אוי, למעלה עוזרים לו, שלא יקשל, אוי, וואי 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 וואי, שר משה לוי, חברזית, זה גדולי עולם שחיו בבין, איך ישמרו על עצמם, איך? מי שרוצה, נברא מלאך שעוזר לך לשמור על עצמך, זהו. מי שלא שומר, בבית שלו, טלפון, הרבה שואלים אותי על כל מיני עבודות, אני לא מבין בזה הרבה, אקדמיים וזה, לעבוד פה, לעבוד שם, אני מאוד מפחד, גברת, גברת, אני לא מבין בזה. ויש בה כל המשרדים, אקדמיים, קלות ראש. אני כל פעם שבת מקבל קהל, בשבוע שעבר, שעבר בחורה אחת, בת 20-21, שלום הרב, בוכה, נכנסה לך, בוכה. אני עשיתי טעות, חזרתי בשאלה, היא אומרת. אני רוצה לחזור בתשובה עוד פעם. הרסו לי את החיים, אני מרוויחה טוב, אקדמיית. אבל מלא בחורים, מלא צחוקים, אני רוצה לחזור בתשובה, בוכה! היא באה בלבוש צנוע, ותן לה כתובת של משפחות מדרשייה לבנות, כתובת, טלפון, עכשיו מיד, זה, תודה רבה, תודה רבה, ויצא. כל היום, כל העבודות, הכל סכנה היום. מה אתה רואה? מה אתה שומע? פלא אחד אדם, חופש שיניים, יש לו אישה שעוזרת לו. למה? עורך דין, יש איזו פקידה. כך פגיד, שכן. רופאה, כאילו, נערה, תעזור לה. זה הכל נגד השכל, נגד התורה, כל סכנה. אדם יש לו משרד, כל היום יש לו עוזר. הוא רואה אותה יותר מאשתו. איך הוא יישאר קדוש וצדיק וירא שמיים ולא ייכשל? אפילו היא עושה לו קפה? אסור, טוב, אל תשתה. לא אל תשתה, תעשה לבד. וואי, מה אני באיזה? אין, תעשה לבד קפה. זה מתחיל, זה גלגולים. אתמול אחד שאלה בבית תורה, שאלה, הרב, אני מורה בתלמוד תורה בכיתות ב' ג', הוא מורה, יש בשם טוב, לבנים. בשבת הוא עושה גם תהילים לבנים. אחרי זה שעה בנות, מותר לי לתת שיעור לבנות כיתות ב' ג'. אמרתי לו, לא! אתה טיפול, אתה תשתגע. אתה מתחיל לראות בנות, לראות, בשביל לא כל זה. לא, לא! וואי, וואי, וואי. מורה לבנים ב' ג', התירו. מורה לבנות, לא! רבותיי, הכל סכנה היום. שמגיע עריות, שמגיע קדושה, אסור להגיד שמות, ואסור להגיד שם רע, אתם יודעים, שם רע, הרבה, ובלי שם, הרבה. אני מבחן להגיד את זה. רופא אחד אמר לי, הרבה רופאים, מטפלים, מנשים, הרבה מתגרשים. לא מסתדרים. הרבה טייסים באל על, מתגרשים. הוא עושה טיסה לחו"ל, לאירופה, לאמריקה. מחר הוא חוזר. בית מלון, על חשבון המדינה. אלא, בית מלון. נו, מה עושה בית מלון? הוא קורא תהילים? מה הוא עושה? מה? ויש יצר הרע בחינם, רבותיי, אוי ואבוי לנו. אמרו לי, יצר הרע בחינם! בחינם! חלק מהשירות! נו!
ויש את הגברים, זה כבר יותר אנגלי, אוקיי, אוקיי, הוא יודע כבר לדבר, וכל סכנה כלום. הכל יצא רע. מה מרוויח טוב? מה זה שווה? מה זה שווה? איך נגיע לעולם הבא? איזה גילה מחכה לבן אדם שעשה עבירות ותועבות? אברהם אבינו שבשער גן עדן, אברהם אבינו, מי שפגם בקדושה, עצור! אין כניסה. הברית קודש שלו נהיה מזויף, גמרא מסכת עירובין. וואי, עצור! אחורה. וואי, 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 וואי. זה הרב עובדיה. חינך אותנו, לא הלכנו בקשרויות. לא! לא הלכנו בהלכות שבת. חבל, אל תשתגע. תחביר בהתמדה בעסק התורה. התמדה באהבת ישראל. עמדה בשלום בית שלך. כיבוד הורים, כיבוד חמיך. אל תהיה חצוף. וואי, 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 וואי. מה, טוב, תלשק לו את היד? כן. חיכה, תראה, הרב עובדיה. בצניעות של אשתך, רק בזה להחמיר, רק! עכשיו, בחינוך הפנים כמובן, חינוך הכי טוב, הכי... זה בזה לי, זה בזה לי, זה... כולנו תלמידיו, כל השנים, השבת המורה אמרה, הוא ממש את האור, באיפה הוא ראה את זה? ברב עובדיה, תדע לך את זה. כמו שבשבת זה מותר, על הפלטה לשים, או אורס, הרוב יבש, קוסקוס, קצת רוטב, מי זה? הרב עובדיה? הרב, פה של אבי, מחמיר, וואו. הרבה מחמירים, איזה כיף, הרב עובדיה, אוי אוי אוי, מגיע בחירות, מגיע, אתה יכול להשפיע, הנה יש פה שבוע הבא, בר ורב, הזמינו אותי גם, אני לא בא, למה? אני יושב ליד הטלפון, הולך לקלפיות, חשש, איזה אישה מסכנה כזאת, רק שס, לא, אני רוצה, לא, שס, זה הרב עובדיה, גדול הדור, אני לא מת, איזה קלפי, אני בחולון, בתל אביב, יש שם איזה ויכוח, טוב, תיקח אותי. עכשיו, מה הבעיה? בחילה, בחילה, רק שעס, רק שעס, שמע, אתה בסכנה, ככה אני מנשים. אני רוצה להבחין אתכם, היו כמה שיצאו נגד הרב עובדיה, כמה, אסור להגיד שמות, רבנים, נפטרו. והיה רב אחד, בלי שמות, שערב שח אמר לו, תפתח מפלגה נגד שס. הוא פתח. הרב עובדיה היה בצער גדול, הוא בכה. נהיה פילוג בעם. אותו אחד, תוך אותה שנה קיבל אירוע מוחי, מסכן. היה עוד אחד בבני ברק, ראש כולל, בלי כוונה, מסכן. היה בחירות ושתיים, שלוש, מרן היה חי אז. הוא דבר נגד שס בזלזול, קיבל אותו לילה, אירוע מוחי. הרב יוספי בא לבת של הרב עובדיה. בכה, תסלח, עוד אפילו, לא שמע על זה. מה אני מוכר? הרב לא כותב לו, מת, אין לו זמן. תסלח לו, בכה, מה אני מוכר לו? הרב יגיד מכל הלב. אותו לילה הוא נפטר, שמונה, יהיה ילדים בבית. אמרתי, שלוחה אריה, תרי, הוא שלוחה את הרבה. מי זה עמודו? הוא נקרא, שליח בדין. אני מאוד עושה לו כבוד. בלי פוליטיקה, בלי פלפולים. הרב אמר, די. אני לא יודע למה אנשים שאומרים מסתבכים. לא, אבל תשמע, שהשכל שלי עובד, אני בבעיה. לא שכל, תמים תהיה עם השם אלוקיך, ואמין בה השם ומשה עבדו. הוא אומר לי, על יבנה, התקשר אליי מראשון, שם עוד אחד, הוא התקשר לבעל המפלגה נגד שס, ג'מילי. תשמע, אתה עושה בעיות. וכל הרבנים חלמו, כל הרבנים האלה הם תלמידי מרן! פוסקים כמו מרן, פתאום עושים להם פוזה. מה זה? כמה לשון הרע? שאתה רוצה להגיד, לא שאתה, לא יודע, זה ככה, הרו, ככה. מה עם לשון הרע? רכילות. מה עם חילול השם? מה עם כל המלכות האלה? הרב הזוז, קודש קודשים, לא יודע מה עושים שם. יש כמה תלמידים שלו, נסו אליו. הרב, חבל! בתל אביב, דיר רב רוצי, תלמיד שלו, אמר להצביע שס, לא לשני. בראשון, תלמיד שלו, הרב אופיר טנג'י, בראשון, אמר לה, רק שס, לא נשמע להגיד. עכשיו בכתב לרב מזוז, חבל, חבל, המזוז, קודש קודשים, חבל. כתבתי מי שלא מצביע שס, הוא נקרא מורה, הלכה בפני רבו, סכנה.
לא בכלל להסתבך, מה אתה? אני בשעס, אין לי כלום בשעס, לא תפקידים, אין לנו, לא תקציבים, לא קיבלתי מעולה של הישיבה, כל חודש 200 בחורים, כל חודש, זה היה חצי מיליון שקל בחודש. עכשיו, זה לא עוד הרבה חודש, לא קיבלנו מעולה משעס, אני גם לא דורש! עושים מצוות, עוד מקטרה, עוד עמוד תורה, עוד עירת שמיים, מצוין! עוד תפקידים לציבור שלנו, למה לא? ועושים תורה, כאילו, מרן אמר, זה הזכות שלנו, אולי בכל זה, אתה חי שעושים מצוות ואתה שותף בהם, שבחרת ש"ס. מה צריך לחפש? לא, הוא, זה, היגיון ושכל לא בריא, תמים. שמע, לא מבין, לא שומע, חכם עובדיה אמר, די, נשמע, הלכות שבת, טהרה, קדוש העצמיות, הכל, אני פיברן, מה צריך את זה? שוויתי בכותל, וגם בשבת לציון של מרן, אני אמרתי, רבנו הקדוש, תתפלל לכל אלה שבוחרים ש"ס, שקידוש השם, שלא מלחמות ולא לשון הרע, רק קידוש ברוך, רבנו הקדוש, רבותיי, עוד מילה אחת אני מסיים מאוחר, מה זה צדיק אמיתי? נראה אתכם, יודעים, ברסדל, צדיק אמיתי, צדיק, מה זה? מי יכול להסביר לי עכשיו? מה זה צדיק אמיתי? אויש, תראה, לצדיק האמיתי, איפה אני? אני רוצה שאני ללמוד תורה, תעזור אותי, לא, תלך לצדיק, תלך לצדיק. רבותיי, רוצים לשמוע? צדיק אמיתי? זה הרב עובדיה. למה? מי שלומד בהתמדה עצומה יום ולילה ומזכה את הרבים, למד 50 ספרים, זה הצדיק האמיתי. וואי, שתלמידיו חיים כאילו הוא חי. יש לי בבית תמונה של ביבי והאלה, אחרי זה חצי בלילה באו לבית של הרב עובדיה, לפני כמה שנים, הוא אומר, לא רואה אותם. מי? הוא לומד, אבל שטרית כותב, ביבי עבד בצד שמאל שלו, הוא אמר לזה, אל תיגע ברב עובדיה. הוא בעצם לימוד, הוא תראה איזה ערני, הוא בחור בן 17. פתאום הוא הרים את הראש לכם פה ספר, הוא עושה ככה, הגעתם? זה יואו! כן, זה דבור משהו אותו. התמדה עצומה בתורה, זה צדיק אמיתי רבותיי. הכל סיפורים, סיפורים! בבא, לא בבא, די! מה עם תורה? הרב עובדיה, הדעה שלו, נגד צומות, נגד תעניות, זה בידול תורה, אוי! צומות, אתה חלש, בקושי לומד, בקושי מזבח, בקושי צריך, יש מרבה, כי אתה לא אוכל! יש מרבה! הייתי גם בערבית, ירדתי באוטו במיוחד, אני קורא אלים באוטו, במיוחד כדי לשמוע, אני מאוד אוהב קדיש, ואני צריך יש מרבה! אם אני בצום, מה, יותר רמות! נגד, מחילה שבאת זה נגד קברי צדיקים. גדול תורה, וואי, תבוא לצדיקים, קבלת פני רבו, פסח, סוכות, כתוב, זה כתוב. כל השנה תלמד תורה, נשמה, תשב עם אשתך בבית, שתהיה את הכוס קפה, אתה עושה מצווה כל רגע. טוב! אני שומע, חסידים כאלה משובשים. משובשים! ליל תבילה של אשתו, הוא הולך, לא יודע לאיפה, זקנה. מתקשרים אליי, היא בוכה, ליל תבילה, לא, לא, הלילה לא, מחר. יש משוגעים יותר מאלה, שאתה ליל אחד משובש אחד לרב שלו, תגיד, מה אתם עושים? מה הדברים? לא, אני גם נגד זה, אבל הוא, יש לו כוונות, יש לו כוונות. בא הרב עובדיה, אתה מפגע, אתה משובש, זה סכנה, מי שלא מסמך את אשתו. כתוב בגמרא, חכמים מתים לפעמים שאשתו בבית בצער. כתובות, סמך בית, תראו מבנים, גמרא! אז מה אתה מחפש לי כל מיני חידושים, כל מיני, מה הדברים האלה? הרב עובדיה הציל את העולם. הכל דברים מתנים. חפש סיפורים, הוא שאומר, סיפורים האלה, שהבטיח, במתנה מלך, שעושה ברנה יעושה, תורה. כל תלמידיו, תורה, תנועת ש"ס, תורה! וכולם נו ליראת שמיים, אהבת התורה, כבוד שמיים בעולם, אהבה ואחווה ושלום ורעות וכן עצום, נאמר אמן. אוי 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 אדוני חפץ למען צדקו, וואו וואו וואו, יגדיל תורה וידיר. אמן.